טוב, היי כולם. אנחנו עושות לכם היום עול שאני בטוחה שלא היה בטיקטוק אף פעם. זה עול של פיג'מות מהשקם. קיצור, החליטו לפתוח לנו שוק בשקם. כן. התפרענו. וקנינו מלא פיג'מות ממש יפות, אז בואו נראה לכם. טוב, פיג'מה ראשונה. רגע, בואי נראה את הפיג'מה שלי ושמח שאת הדבר. אני כבר פתחתי, כן. טוב, זו פיג'מה ראשונה. אה, זה גופיה? יש את דלתא, דרך אגב. זה שוב עלינו. יפה. וואו, מהמם. פיג'מה השנייה שקרינו. רגע, מה פותחה? של הצ'חלות. 30 שקל. זה באמת עלינו 25 שקל. וואו, איזה יפה. טוב. טוב, רוב אנחנו טווינס. כן, וקנינו גם את הפיג'מה הזאתי. שככה ממש ממש יפה. ממש מהשקם, מהשוק בשקם. 30 שקלות. 25. טוב, את זה לא קנית? לא. עכשיו אנחנו פיג'מות שונות. כן. יו, זה כותונת! אז למה זה עם מכנס? מה? יו, זה מכוער! אני לא אוהבת כותונת. נורא. אבל זה בא עם מכנס. אחותי, לקחת שתיים. וואטסאפ? טוב, אז תביאי עליי. יש לנו... הבאתי ליאלי. תעבירי לי 25 שקל בביט. עכשיו. ו... זהו, זה הפיג'מה האחרונה שלי, נכון? בעצם ככה קנינו איזה 8 פיג'מות. וקניתי מה זה? בבקשה שזה גם לא פוטון. לא פתח. תשמעי, מה את שואלת? נו, מה אני עושה עם זה? למה את לא שאלת אותו? זה גם ענק. זה ענק ברמות. מה ישאל אותו? הם לא יודעים כלום מהחיים שלהם. מה בטח ימין? טוב, אז זהו, זה היה העול. תגיבו לנו מה אתם אומרים, מה אתם. ביי. ביי.